להיות נוכחים בחיים שלנו באמת. כמה פעמים יוצא לכם במהלך היום לשבת עם עצמכם ולשאול איך אני מרגיש היום? איזה אנרגיה זורמת לי בגוף? מה התחושות הפנימיות שלי בגוף? כמה פעמים יוצא לכם לעצור במהלך היום ולתת לעצמכם חיבוק פנימי אוהב? רובנו לא מגיעים לזה בכלל. רובנו בטוחים שאנחנו נתקדם בחיים האלה על ידי מאבק, על ידי מרדף, אחרי חתירה למצוינות, אחרי ריצוי אחרים. ואני פה כדי להזכיר לכולנו שיש עוד דרך להתקדם בחיים ולהיות נוכחים בחיים. דרך שהיא הרבה יותר רכה, הרבה יותר נעימה והרבה יותר בריאה לנו פיזית ונפשית. נעים מאוד, אני ענבר כהן, דוקטור ענבר כהן, וברוכים הבאים לפודקאסט שלי, אור פשוט, שעוסק במגע שלנו, בחיבור שלנו בין העולם הפנימי לעולם החיצוני, בתקופה המשוגעת הזו שאנחנו חיים בה, במציאות מלאת המתחים, האי-ודאות, האינטנסיבית הזו שאנחנו חיים בה. כל פרק אני אתן כלי אחד או שניים מעולמות הפסיכולוגיה והרוחניות, שהמטרה שלהם זה לעזור לנו במסע הזה, בתקופה הזו של החיים. אני אשתדל שכל פרק יהיה ממוקד וענייני, וכל פרק מוקדש לאנשים שאני מלווה בדרך, או אנשים שהולכים עם מטפלים אחרים, או שהולכים עם אנשי מקצוע אחרים, או עם חברים, או לבד, ורוצים לעצור פעם אחת ביום, פעם אחת, כדי לקחת נשימה עמוקה ולהתחבר לעצמם ולאור הפשוט שקיים בתוכם וקיים בכולנו וממלא את המציאות כולה. והפרק הזה אנחנו נדבר על אהבה עצמית, שזה נשמע נושא כל כך פשוט, אבל הרבה אנשים שאני מלווה אותם בקליניקה, אני מוצאת שזה מאוד קשה לתרגל את זה. כלומר, אני אומרת לאנשים, המשימה שלך השבוע, זה כל פעם שאתה מצליח לעשות משימה, אפילו קטנה, אפילו באופן חלקי, תעוף על עצמך, תעופי על עצמך, תחגגי את ההצלחה, תגידי לעצמך כל הכבוד, ולאנשים מאוד מאוד קשה. יש אנשים שאפילו יש להם ממש איזושהי התנגדות פנימית לעשות את זה. והרבה אנשים אומרים לי, ענבר, אם אני לא אבקר את עצמי, אם אני אתחיל לחגוג כל הצלחה קטנה, אני אשאר נורא בינוני, כאילו לא יהיה לי מוטיבציה להתקדם. וזה ממש ממש לא נכון. כי בתרבות המערבית שלנו, חינכו אותנו שהתקדמות היא מתוך ביקורת, היא מתוך תחרות, לא בכך אמרו לנו את זה בצורה ישירה, אבל המערכת החינוכית בנויה ככה. והרבה פעמים בבית אמרו לנו, כן, למה לא השגת ציון כזה, או ביקרו אותנו על איך שאנחנו מתנהגים, או על איך שאנחנו מתלבשים, ואנחנו הפנמנו את זה. והתחיל להיות לנו איזה שופט פנימי, שכל הזמן שופט, בטח שהוא שופט אחרים, אבל הכי גרוע, הוא שופט אותנו כל הזמן. אנחנו כבר לא צריכים שיבקרו אותנו מבחוץ, כי אנחנו עושים עבודה נהדרת לעצמנו, ומבקרים את עצמנו כל הזמן. אבל זה קשה, וזה מתיש, וזה מוריד את האנרגיה שלנו, וזה מוריד מהכוח שלנו להתקדם, ויש דרך הרבה הרבה יותר טובה, והרבה יותר נעימה, והרבה יותר אקולוגית לנו, להתקדם בחיים. זה גם מאוד מתקשר לזה, שיש אנשים שמרגישים, וזה לא ברמה מודעת, כן? אולי עכשיו שאנחנו נדבר על זה, זה יהפוך למודע, אבל זה לא ברמה מודעת, שכדי לרכוש את מקומם בחברה, הם צריכים כל הזמן לעבוד ולעשות ולטפל באחרים ולדאוג לאחרים ולהיות הכי טובים ולהיות במרדף אחרי הישגים. וגם זה מאוד מאוד מתקשר למקום של אהבה עצמית. לדעת שאנחנו בסדר כמו שאנחנו, בדיוק כמו שאנחנו. ולדעת שכל יום אנחנו עושים את הכי טוב שאנחנו יכולים לאותו היום. לכוחות שיש לנו באותו יום, לצורת חשיבה שיש לנו באותו יום. הרבה שיעורים וכזה הרצאות שאני רואה באינטרנט מדברים על להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. אני פחות אוהבת את זה. כי יש שם איזושהי אמירה ביקורתית, כאילו היום אני לא הגרסה הטובה של עצמי, אתמול הייתי גרסה פח של עצמי, אני לא יודעת.
אני חושבת שכל יום ורוב הפעמים אנחנו אנשים טובים. רוב הפעמים אנחנו עושים את הכי טוב שאנחנו יכולים בכלים שיש לנו באותו יום. וזה מקום של לדעת ולהעריך גם את הכוונות הטובות שלנו. ולדעת שאנחנו ראויים ונהדרים בדיוק כמו שאנחנו. גם אם לא היינו 100. גם אם היה יום אחד שלא היינו על הקו. אנחנו נהדרים, ואנחנו טובים, ואנחנו אחלה של גרסה. ומחר נהיה אפילו גרסה יותר משובחת. אבל אנחנו לא במרדף. ובטח ובטח לא בביקורת עצמית. ביקורת עצמית זה לראות לעצמנו ברגל. אז, למשל, כשרואים ילד קטן, אני לא יודעת לכמה מכם יצא לראות ילד קטן שככה רק מתחיל ללכת, ואז הוא עושה איזה צעד ונופל, ובאופן אינטואיטיבי, מה עושים כל המבוגרים? מתחילים לחגוג אותו, וואו, כל הכבוד, איזה יופי, בוא תעשה צעד. אף אחד לא אומר לילד הזה, נפלת? איך נפלת? אוי ואבוי. מה, לא תלך יותר? לא, ההפך. מחזקים אותו על ההצלחה שלו. וזה נותן לו מוטיבציה להתקדם, וזה נותן לו מוטיבציה עוד פעם לעשות את זה. אותו הדבר לעצמנו. אם אנחנו הצבנו יעד, ולא הצלחנו בצורה חלקית, בואו נראה את מה שכן עשינו. בואו נהיה המעודדות שלנו, כמו שהמבוגרים מעודדים את הילד שמתחיל ללכת, נתחיל להיות הדת המעודדות של עצמנו. כל הכבוד, החלטת ללכת לחדר כושר, הצלחת, עשית אימון חצי קלאץ', אחלה. מהממת, כל הכבוד. החלטת בסוף היום שאתה מקפל כביסה והצלחת. כל הכבוד. נכון, זה נשמע משהו קטן, אבל זה משהו גדול. אחד הילדים הכעיסו אתכם, והצלחתם להגיב אחרת. אולי לא כל היום, אבל באותו רגע שהצלחתם, תחגגו את ההצלחה. זה יתחיל לכוונן אתכם, רגע, יש פה כיוון טוב ללכת. זה תנועה אחרת. אל תאמינו לי, תנסו את זה. תתחילו לתרגל, ואני שוב אומרת, יכול להיות שתעלה איזושהי התנגדות פנימית, כי ככה חינכו אותנו. בסדר, זה עניין של תהליך, זה עניין של לתרגל שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם. זה כמו, מה עדיף? ללכת לחדר כושר פעם אחת בשנה, ובפעם הזו אין, לעשות את כל התרגילים, מתח וסיבולת לב ריאה ומשקולות, פעם אחת בשנה, יום אחד. או כל יום ללכת לחדר כושר ולתרגל כושר 15 דקות. ברור שעדיף ללכת כל יום ולתרגל 15 דקות. הצלחתם כמה פעמים ביום לזהות את המבקר הפנימי הזה ששופט אתכם, ולהצליח להגיד, לא, אבל אני בסדר. להצליח להגיד, אתה בסדר. הלכת לעבודה, והצלחת להישאר יותר מרוכז. אחלה, כל הכבוד לך, אתה מהמם. ככה להגיד לעצמך. הצלחת ללמוד עוד שעה אחת ממה שתכננת. כל הכבוד. איזה נהדרת. אפילו אם הצלחתם רק כמה פעמים במהלך היום, זה מעולה וזה נהדר. לזכור ששינוי זה תהליך, מסע זה תהליך, אנחנו מתרגלים את זה לאורך זמן. אז איזה שופט יצליח? האם זה השופט הביקורתי הזה שכל הזמן תוכל לנו בראש כמה אנחנו לא בסדר וכמה אחרים יותר מוצלחים? או האם זה יהיה אותו קול אוהב ותומך שלנו? אז יש משל מאוד יפה. על צ'יף זקן כזה חכם ונבון שכל כל השבט היה בא להתייעץ איתו, ככה השבט האינדיאני, ואנשים חוכמתו הייתה ידועה למרחוק, ויום אחד הצ'יף החכם הזה קם בבוקר, והוא בא לאחד הילדים בקהילה שלהם, ואומר לילד הזה, בני, אני חלמתי חלום. והילד מאוד מאוד סקרן, מה יש לצ'יף החכם להגיד לו? אז הוא מקשיב, הוא אומר, בני, אני חלמתי בלילה על שני זאבים, זאב לבן וזאב שחור. ושני הזאבים האלה מתקוטטים אחד עם השני. והילד ככה מקשיב בסקרנות ואומר לצ'יף הזקן והחכם, צ'יף, איזה זאב ניצח? הזאב הלבן או הזאב השחור? והצ'יף מסתכל אליו בעיניים מלאות חוכמה, ואומר לו, הזאב שאתה מאכיל בני, הזאב שאתה מאכיל. אז זה העבודה השבוע.
השבוע, או בכלל לא רק השבוע, תיקחו לעצמכם זמן ותשימו לב לאיזה זאב אתם מאכילים בתוככם. האם זה הזאב של הביקורת ושל השיפוטיות, או האם זה הזאב של האהבה ושל החמלה כלפי עצמכם, קודם כלפי עצמכם. אז אני מזמינה אתכם להתבונן בזה השבוע. ואם הפרק הזה היה לעזר, ואם אתם חושבים שהוא יכול לעזור למישהו, אתם מוזמנים לעשות לייק או לשלוח אותו למישהו. ואם יש שאלות, אתם מוזמנים לכתוב ואני אגיב. ואם יש נושא שחשוב לכם שאני אדבר עליו, אז בבקשה תכתבו, כי זה ייתן לי הרבה מוטיבציה להמשיך בתהליך הזה שאני עושה פה. ותודה שהייתם איתי, אוהבת אתכם.